היי אמא, לכבוד יום הולדת שלך, הכנתי לך הפתעה קטנה, מקווה שתהני ממנה, באהבה, נשיקות, ביי. עד כמה זמן אתם מכירים? לפי התחושה שלי, מאז ומתמיד. זהו, אנחנו מכירים מ-1975, כמה שנים זה מאז, מי שיודע חשבון שיעשו. מכירים את 35 שנה. 2010 פחות 75. אז הוא עושה, בכל, כל אחד. כמה זמן אני מכיר את דני? מכיתה י'. אז מה הזיכרון הראשון שלך? הלכתי לבקר עם אחותי, מישהי שבאה חדשה לעיר, והגענו לאיזושהי דירה. והיא לא ענתה לנו, ואנחנו הכי זורק כדור שלג. זרקתי כדורי שלג לחלון, ואז פתאום הופיעה אישה יפה, ומיד אנחנו ביחד. בדיוק ראינו את הסדרה סמנטה בטלוויזיה עם הקוסמת, ואז אנחנו מטיילים, אני וקרתי מטיילים ברחובות פלדוצ'ה, והיא עושה עם האח. ופתאום האורות ברחובות נכבים, ואחר כך היא עושה עוד פעם עם האף, והאורות נדלקים. אז אמרתי, הנה, יש לי עוד סמנטה. אני זוכרת את ההתחלות של הביקורים אצל הקאטי וסימונל בערב, ימי שישי בערב על המרפסת. קאטי הונגריה מכל הבחינות, מלאת פלפל וקצת נפלא באופן. אני זוכרת פעם ראשונה שבאתי לאכול אצלכם, הכנו ניוקי תוצרת בית, לבד. זה היה מאוד מאוד טעים. ישבנו במטבח, הכנו ארוחה כולם ביחד, והיה מאוד כיף. ועם חיוך ואחר? שניצלים והרבה. מה היא הכי אוהבת לאכול? סטייק או קינוח? אין לי ספק של סטייק. סלט ירוק. בשר והרבה. שניצלים והרבה. בשר, ללא ספק. בטר. פפנה. מה אתה אוהב אצל אמא? אני אוהבת את הטוב לב שלה. גם בלי שאני אבקש, היא תמיד חושבת עליי, תמיד תפנק אותי ותכין לי דברים מראש, ובלי שאני אשים לב, אנחנו באים לארוחת שבת בצהריים, או אני אתן כמה קופסאות, נכנסים פניות. גם אם אני שוכח לבקש, אני תמיד בראש שלה. היא מאוד אימהית, היא מאוד מפנקת אותנו. כל שבוע היא מתקשרת אליי ושואלת אם אני צריכה משהו. היא מאוד אוהבת לנו כל השבוע, איתנו בקשר יומיומי, וזה כמו עוד אמא. קודם כל לפנק. דבר שני, לפנק. ודבר שלישי, לפנק. כל שהזכרנו שם מדהימה, באמת. אישה שכל הזמן עבור, לפחות מה שאני מכירה, עבור דני, עבור דניאלה. הכי צפויה והכי לא צפויה. איזה שינוי גדול היא עשתה בשבילך? והשינוי הגדול הוא שאני כבר לא דואגת על האוכל שלהם. קאטי דואגת, ומאז שקאטי שם, המקרר של דני ודניאלה תמיד מלא שפע של אוכל, ואם הייתי מבשלת קודם, עכשיו אני בפנסיה. את השניצלים של אמא שלי. באמצע החיים כנראה גילינו שיש לי סוכר
אשתי אהבה לעשות עוגיות, אבל במינון קטן, ופתאום התחילה לעשות עוגיות ללא סוכר, ולאט לאט לעשות יותר ויותר, והפכה להיות מומחית בנושא, ואני חושב שמומחית ברמה בינלאומית. אז מה אתה מאחל לה? המון מזל טוב. וואו. המון בילויים שותפים איתי, כמו זה שיש לנו בעוד שבועיים, והמון אושר ואושר. הרבה בריאות, אושר, ושהיא תהיה מאושרת עם הילדים ועם הנכדים. הרבה שנים של בריאות קודם כל, ושל אושר, ושנמשיך לחגוג כמו שחגגנו היום בטעימות של הילדים. אני מאחל לקטי שנוכל לחגוג הרבה שנים ביחד, ושיהיו לנו הרבה הזדמנויות, ושעכשיו שהמשפחה שלנו הולכת להתרחב, באמת שיהיה לנו הרבה חוויות משותפות. שיהיו עוד 60 שנים כאלה טובות. טוב, אושר, בריאות, נחת מילדים. אני מאחלת לך, קטי, שתמשיכי להיות אותנטית ומראייה אמיתית וחברה כמו שלא באמת פגשתי הרבה. אז קטי, אני לוקחת הפסקה מהספרים בשביל לאחל לך יום הולדת שמח, ואני מקווה שאת נהנית מההפסקה הקטנה שיזמנו לכבודך. מאחלת לנו עוד הרבה שנים כיפיות בתור משפחה, וזהו, נשיקות. ויש לי, אותך כחברה, לנצח. אנחנו מתעסקים הרבה פעמים עם הנושא של האוכל של הילדים, שנוכל כבר להתחיל להתעסק עם לעשות בייביסיטר, וזה גם מתאים לנו. אז בהחלט, באופן פורמלי, כן, אז שיהיו לדני ילדים בקרוב, יאללה. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. אני מאחל לה שנהיה ביחד עוד הרבה שנים, לפחות כמה שנים שכבר היינו ביחד, ושהיא תוכל להפתיע אותי עם עוד עוגות מסוג חדש, ושאני יכול להפתיע אותה עם עוד מסיבה כזאת, כמו שאימא של אשתי אמרה, בגיל 100 כמו ל-20.